מה את אומרת? לא, בואי נדבר, תוציא, תספרי חוצה. אני אומרת לך, סוג של אנשים כוחניים, ידענים, כל מיני... ידענים או שמשדרים שהם יודעים? סתם, כי הם יודעים גם פרופסור, עורך דין, או כל מיני, שהם עם הידע, ואתה המטומטם, לא יודע כלום. את מטומטמת? לא, אני אומרת עליי. באופן כללי, לא, אוקיי, אוקיי. אז זה משדר איזה סוג כוח. נכון. שאתה אומר... טוב, כל מילה שאני אגיד, זה לא אכפת לי מה שהוא יחשוב, אבל זה נותן לך לחפש מאיפה להתחיל, מאיפה להתחיל, מאיפה להתחיל, אתה מבין, אני אומרת לך, הכל בר עומד בקטע, על מה מחכה לי עוד שבועיים. את שאלת שאלה מעניינת, את אומרת, אם את רואה מולך ישות כוחנית, שאת יודעת שיש לה יותר כוח ממך, יותר ידע ממך, איך מתחילים? אז התשובה היא שאת צריכה לחפש איפה יש לך הכי הרבה כוח ומשם להתחיל. אני אתחיל לשיר לו? לא, לא, לא. הכוח שלך הוא באמת שלך. כן. לדוגמה. אז אתה חוזר על המשפט. מה לעשות? האמת חוזרת על עצמך. לא, אני אומרת כללית. תסתכלי, באופן כללי. נגיד שאתה מדבר עם פרופסור. כן. ואתה אומר, אבל הוא פרופסור, איך, מה אני יודע לו? מאיפה להתחיל? אבל יש דברים שאני יודע יותר טוב ממנו. יפה. כי מה שאני יודע, אני יודע יותר טוב ממנו. זאת אומרת, תיקח את מה שאתה הכי בטוח, ותתחיל במה שאתה הכי בטוח. תחפש את הנקודת חוזק שלך ומשם תתחיל. נקודת החוזק שלך היא עובדות. לא משנה סיפורים. אתה אומר, גם זה, את צריכה לדוגמה בבית משפט להגיד, יש להם הרבה סיפורים יפים, אבל יש עובדות. כן. לדוגמה. אני, נכון שיש לו הרבה סיפורים. הוא פסטיבל מספר סיפורים, ישר אנחנו שולחת אותו, אולי נקנה כרטיס. כן. אבל קודם ששלם את הכסף, אז אני אקנה את הכרטיס. כן. אבל אני, יש לי עובדות. כאילו, מה מקור הכוח שלך? זה העובדות. העובדות. נכון. את צריכה להדגיש, אני אומרת את העובדות. הוא אומר שקר ואני אומרת עובדות. הוא מספר סיפורים, אני אומרת עובדות. לפמפם את זה, לא משנה כמה, עד שזה יתפס. מי שלא יכול לסובב לך את אותן העובדות, ולהגיד שזה בידע שלי. לא, הוא יכול לפרש פירושים את העובדות. יפה, נכון. אלא בואי נדבר על זה, בואי נדבר על זה. האם העובדות, יש עובדות, נכון? האם הם מתווכחים איתך על העובדות, או שהם מתווכחים איתך על הפירושים של העובדות? פירושים. זה הבדל גדול, זה הבדל גדול. זאת אומרת, תתרחי טוב טוב. את אמרת שהעובדות לצידך. עדיין זה לא קרה, אתה לא מבין? לא. יש עובדות. Okay. מחר כדי לצאת מהם... הם מתכחשים לעובדות? בוודאי, זה לא היה. לעובדות עצמם מתכחשים. כן, זה לא היה. זה הרבה יותר קר, את רק באה עם הנייר, הנה. כן, יפה. אז אחרי שהם ראו את העובדות, בטח, זה היה, כן, זה היה כך, זאת אומרת לאותם עובדות, הם יחפשו פירושים, בבתי משפט, אני אגיד לך גם מה שקורה, הם בבתי משפט שוחים, אצלי זה פעם ראשונה, ואני ממש לא מבינה איך זה... העורך דין שלך אמור לדעת לשחות. אני מקווה, שהוא יהיה מציל. תסתכלי, אני רוצה לשאול שאלה. העובדות, זאת אומרת ככה, הם בהתחלה... אמרו, התכחשו בכלל. לא היה בכלל, לא היה נושא של כלום. ואז אמרנו, רגע, אבל זה העובדות. אנחנו לא, זה לא עובדות. זה בכלל נהפך על גנבות. זאת אומרת, שהוויכוח בינך לבינם בהתחלה היה על העובדות. כן. אחרי שהראית להם את העובדות, אמרו לך, לא, עכשיו אנחנו מתווכחים על הפירוש של העובדות. יפה, נכון. עכשיו, רגע, זה הופך את העניין ליותר מורכב. נכון. כי קודם היית רק צריכה להביא, הנה, החליטה תדפיס. אבל עכשיו אתם מתווכחים על הפירוש של התדפיס. יפה. יפה. עכשיו השאלה היא, אני אשאל את זה אותך בצורה ברורה, האם את בטוחה, את יכולה להגיד לי שכן, אבל השאלה מה האמת, השאלה גם מה השופט תחשוב, האם את בטוחה שהפירושים שלך הם נכונים? 100%. ומה הם אומרים? שמה אחוז שאת לא צודקת. לא, זה נכון, קודם כל הם לא... השאלה שלי היא שאלה... אתה לא מבין, קודם כל הם לא דיברו על זה בכלל. זה כמו שאני אגיד שהיה פה ארון, ואתה בכלל לא דיברת על מה אני רוצה למכור את הדירה. אז פתאום מביאים תמונה של ארון. אז אני הבאתי את התמונה של ארון. את הוצאת אותו בעצמך. זה לא היה אני, זה את. זאת אומרת... את בכלל ניסית לרמות אותנו בכלל. כן. את ניסית לגנוב אותנו בסיפורים. עכשיו השאלה היא, אני אכוון אותך. זה המומיות כזאת, אתה מבין? המומיות מקצוענית. נכון. נכון. קוראים לזה בעברית פושעים. נכון. פושעים, לא, פושעים זה שיודעים שהם פושעים. זה פושעים שלא יודעים שהם פושעים. הם מאוד יודעים שהם לא, פושעים. לא, אבל כלפי חוץ שלא נראים פושעים. כן. לא, בעברית שאומרים פושע, הכוונה שגם יודעים שהוא פושע. הם פושעים במסווה של גומלי חסדים. יפה. זה הבעיה. כן. עכשיו, השאלה שלי אלייך, האם את חושבת, תתרכזי טוב טוב, האם את חושבת שאת יכולה להוכיח
שהפירושים שלך נכונים ושהפירושים שלהם לא נכונים. לא, לא, רגע, תרזי, אני לא שואל מה האמת. אני מאמין לך. השאלה, האם את יכולה לשכנע את השופט שהפירושים שלך הם אמיתיים? אני יכולה לשכנע, אבל... רגע, למה? רגע, למה? אני אגיד לך גם מה קורה. התרמית כל כך לא הגיונית שהם עשו... אז הם הפכו את זה ליד יותר הגיוני. לא, הם הפכו את זה לעוד יותר לא הגיוני. הם בעצמם אומרים, כשתנסי להסביר, יהיה לך קשה להסביר, כי זה לא הגיוני. כמו שאמרתי לך, עם מירי אלון, שהיא פקידה בבנק, שהיא צריכה לתת אמון, היא בעצמה, זאת שלחת הכסף. זאת אומרת, להם היה גישה לבנקים, והם אמרו, כן, כן, מניות, כל מידי וזה, ואתה התמודעת, ולא התמודעת לכלום. תבין? השאלה שלי, תראי, יש את הדברים שקריאת עובד להם כבר. לא, אתה תבין, תבין. הגנבות פה זה משהו מקצועי, זה לא משהו שחדמל ב-XY. זה היה לכל אורך הדרך. אז אנשים מקצועיים גם... בוא אני אשאל לך את הדברים האלה, הם גנבו. זה לא דבר רגיוני בכלל, את מבינה? את עורך לפי גיון. אני צריך להבין. אבל אני לא מעניין, תסתכלי. עכשיו, אבל למה הם... אני סתכלי, לא חושב. הם כל כך נוכלים, שלפני שהם גנבו הם כבר התעצו בעורך דין. יפה. נכון, הם שאלו את העורך דין איך לגנוב, אז הוא אומר להם, תגנבו ככה, כדי שהם יתפסו, תגידו ככה, הם מראש. כמו אצל א', יש הרבה א' במדינה, שהוא עורך דין במקרה, אז הוא לפני שהוא גנב, אז הוא הלך ללמוד עורך דין, ועכשיו הוא אומר, אבל אני מראש כבר עורך דין. כן. אז מה אתה מזמין? רגע, רגע, חכי, חכי, חכי. קודם כל אנחנו מנתחים את המצב. עכשיו, הוויכוח הוא לא על העובדות. בהתחלה היה הוויכוח על עובדות. העובדות הוכחו. עכשיו, השאלה היא, איך את מסוגלת, האם ואיך את מסוגלת להוכיח את הפירושים שלך של העובדות? הם לדוגמה טוענים שאת ידעת שהם מבצעים את הפעולות. ואת אומרת, לא ידעתי, מי יריד אותי? אומרים לך, אבל את ידעת. השאלה, האם את חושבת שאת יכולת... ועכשיו, זה כל כך לא הגיוני שהם יגנבו, שזה עוד יותר הופך אותך לכאילו את משקרת, למרות שאת האמת, את יודעת. זה שזה לא הגיוני שהם יגנבו, זה לא אומר שהם לא גנבו. עדיין יכול להיות שזה לא הגיוני, ואף אחד פחד הם גנבו. אבל השאלה היא, זה איך את, איך והאם את מסוגלת להוכיח את, את מה באמת קרה בדברים שאי אפשר להוכיח אותם. לדוגמה, אני אתן לך דוגמה, לדוגמה. רגע, הם נגיד אומרים לך ידעת, את אומרת לא ידעתי. הם אומרים לך, את ידעת שאנחנו מוכרים את המניות. הם אומרת, לא ידעתי שאתם מוכרים את המניות, זה היה התפקיד שלכם, אני נתתי אמון ולא ידעתי. איך את יכולה להוכיח לשופט שידעת, שלא ידעת? לא, זה פה במקרה, אני אומרת לך, הוצאת כספים מבנקים, הרי שאתה מוציא, אתה חייב לרשום את השם שלך. נכון. אז אם רשום שתי שמות, זאת אומרת שהם היו בזמן להוצאות הכספים. רגע, אם היו שתי שמות, אז נכון. אז הם הוציאו, אני לא... לא, שתי שמות, בלי השם שלך. בלי השם שלי. אז לא שתי שמות. לא, הם שתי אחים שלך. שתי בלי ידייך, שתי שמות בלי ידייך. כן. רגע, זייפו את החתימה שלך. מה הם טוענים? גם זייפו את החתימה שלי. אבל מה הם טוענים? שאת ידעת, אבל מה הם טוענים? שאת ידעת שהם, תראי, בבנק יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת, שאת לא יכולה... זה יוף חתימה. חגי, חגי, חגי. בבנק יש שתי אפשרות. אפשרות אחת, שאי אפשר להוציא את הכסף בלי חתימה של כל בעלי החשבון. אפשרות אחת. בבנק שלך, זה לא היה המצב, כי עובדה שהם הוציאו גם בלי החתימה שלך. כי אם זה היה המצב, היא טובה את הבנק, אבל זה לא המצב. עכשיו, הם אומרים, הייתה לנו הרשאה בחשבון, ואת ידעת על זה. ואת אומרת, לא ידעתי על זה. עכשיו, השאלה היא, איך את יכולה להוכיח שלא ידעת על זה? מה זה? זה משהו ש... אז אני שואל אותך, הנה, אנחנו עושים את זה. אז אני אומרת לך, זה... הראש אצלי לא כל כך עובד שעות נוספות. אז עכשיו צריך להתחיל לעבוד. אז מה? זה בעיה... האם, בוא נשאל שאלה, האם יש אפשרות להוכיח שלא ידעת? בוודאי. איך? קודם כל, אני... היו הוצאות כספים שאני הייתי למשל בחשבון איתם, הם סגרו את חשבון הבנק בלי שאני הייתי נוכחת. פניתי לבנק ישראל, למשל, ובנק ישראל כתב שהיה פה זיוף חתימה. הם חתמו מה שאני לא, ועוד יותר. ניגשתי לבנק, אמרתי, אני חתמתי, בבקשה, תראו לי את מה שאני חתמתי. איפה כתב היד שלי? הם אמרו לי, צילום. אמרתי, ממתי חותמים על צילום? איפה המקור? אמרו, זה המקור. אתה מבין או לא מבין? מה זה אמרת? אבל זה לא שלי.
זה יכול להיות שלי, אבל זה כאילו חרטו. את מבחינתך לא חתמת. לא חתמת. יפה, זאת אומרת שאת אומרת שיש לך ראיות. כן. שמרות שרימו אותך וזיפו, ואז מכך אפשר להסיק שאת גם לא ידעת על ביצוע פעולה, כי אם ידעת למה לא חתם. נכון, נכון. נכון, עכשיו השאלה היא, ואת יכולה להוכיח שזה זיוף, האם הוכח שזה זיוף, הוכח? מבנק ישראל וכל מיני. אוקיי, אז אם הוכח, אז אם הוכח... במשטרה, בזיוף חתימות. אז מה הם טוענים, אז מה הספק שלהם? לא נכון, אני חושבת, יש לי הרבה חתימות, ויש לי פה, אני אומרת לך, תשובות? שאתה לא מעלה את עצמך. את אומרת, איזה חתימות? יש לך הרבה חתימות שאפילו את לא זוכרת מה חתם. תבין, הם עושים ממך מטומטם, חבל על הזמן. כאילו אומרים לך, מאיפה? מפעים עד הסוף. כאילו אומרים לך, לא לקחת את הכדורים הבוקר. כן, יפה, משהו כזה. משהו כזה. את אומרת לו, אתה כנראה לקחת את הכדורים הבוקר. כן. עכשיו השאלה היא, איך, מה עושים? מה עושים? מה את מציעה? מה את חושבת? אין לי, זה כמו שאתה אומר, להגיד את האמת. אני, בוא נגיד שאני אהיה חכמה תוך כדי. אני לא יודעת... כי אתה לא יודעת מה נוכלו לעשות. מה מרמה? אני לא יודעת מה בדיוק הם... אני לא יכולה להגיד לך דברים, כי יש דברים שאתה לא מעלה על דעתך בכלל. אתה עוד לא אין לדעת. אני לא יודעת אפילו מה, אתה מבין? יכול להיות שיש קרים שהם עכשיו רק מתכננים איך לשקר אותם, שהם עוד לא תכננו מה לזה. במהלך המשפט הם עושים שקרים נוספים. זה המקצוע שלהם. תראי, יש עורכי דין ויש עורכי דין. יש מקצוע, יש ללמוד עורך דין ועורכי דין. זה אותו בית ספר. יש בית ספר מנדים אותך להגיד את האמת, יש בית ספר מנדים אותך לשקר, אבל זה אותו בית ספר. עכשיו אתה תבחר מה אתה עושה. כן? עכשיו תראי, מה שאת צריכה לעשות זה לחפש, הטיפ שלי אלייך, זה תחפשי את הדברים שאינם יכולים להשתמע לשתי פנים. עכשיו, מה שקורה אצלך זה שכל דבר שאת מביאה להם, הם עושים לך... מקסים. הופכים היפוך. יפה. כן, אבל השאלה היא, עכשיו יכול להגיד לי, כן, יכול להגיד לי לא. האם יש לך דברים שאינם משתמעים לשתי פנים? יש לי דברים, כן. אז תביאו אותם. ומה, אוקיי. עכשיו, מה שקורה, עכשיו, מה שקורה, דרך אגב, יכול להיות עוד רעיון שאני נותן לך. מה שאפשר לעשות, זה אולי לתבוע אותם בכלל. אני אגיד לך סיטואציה אחרת, כמה הם משחקים בציניות. היא עכשיו ערב פסח, לא משנה, אנחנו בברוקס כבר לא מדברים כמה זמן. פתאום הבת שלי אומרת, אוי, הם התקשרו, אם את יכולה ללוות להם לפסח כמה זה, אז אני אומר, התקשרו, מי הם מכיר אתכם? לא מדברים כבר כמה זמן. הם כאילו, אנחנו... בכלל רוצים את טובתך. לא, אנחנו חברים, אנחנו רוצים את הפשרה. אני אומרת, רגע, מאיפה הם יצאו? פתאום, טלפון, כן. את יכולה ללוות לי את הווזה הזאת, את הווזה? מה הקשר לבד? אתה מבין את ה... מרמה מקצועית, בתעודת זהות, תעודת זהות רמאי. השפלה, השפלה, כאילו בכלל, אנחנו סומבים עלייך. תביא לנו, אנחנו הרי חברים, נכון? תביא לנו את הווזה הזאת, רק למים, עכשיו חד, אנחנו צריכים את הווזה. לא, קיבלי מה, תראה איך הם בכלל, הם יוצאים לך באיזה כיוון. הם רוצים לגרום לך לחשוב שאת משוגעת. זה כמו בסרטי אימה, שתופסים אותך, הם אומרים לך, אתה לא מי שאתה. אני מרגישה שהם רוצים לגרום לי, יאללה. זה יפה, אתה בטוח? אתה בטוח, אולי אתה רק מדמיין שזה אימא שלך, אולי זה לא. אני חושבת שהם רוצים לגרום שאנחנו הרי חברים וזה. אז תביא לי את הווזה, איזה ווזה? אנחנו עכשיו לקראת משפט עוד שואל, אני לא רוצה לשמוע ממכם בכלל. את יכולה לבוא לי את הווזה ליומיים בגלל אחר? הם מנסים לעשות עליי מניפולציה. כאילו לגרום לך לחשוב שאתם בכלל לא רבים. כן, יפה. ושאת כנראה השתגעת ומוכנים לסלוח לך בכלל. כן, כן. אנחנו נסלח לך על מה שניסית לרמות אותנו, רק זה חצי מהכסף. מה זה הציניות הזאת? זה לא ציניות, זה הרבה יותר גבוה מזה. אז מה זה? מרמה, מקצועית. לא, למשל הורידו סתם לרמה של הווזה. זה לא ציניות, הם יכולים, בכסף שהם גנבו לכם, יכולים לקנות גם כן ווזה לבד. זה מה שאני אמרתי. הם לא צריכים את הכסף של הווזה. אבל אני אומרת, הכיוון שבכלל הם שמו שאנחנו ממש לקראת בעירה של עוד שבועיים, תלביא סתם, תלביא את הווזה. הם מנסים ברמה הרגשית לערער אותך, שלא יודעים מי את בכלל. יפה, זהו. כדי שבזמן המשפט, שכאילו תחשבי, רגע, אבל אני בכלל חברים שלי, למה אני רבה איתם? כן, נכון, משהו כזה. כן, מנסים לרמות אותך, ואת צריכה. אז מה שאני מסבירה לך, שיש להם דברים בלתי צפויים. זה מה שאתה אומר לי, מה השאלות שאני לא יודעת. זה מה שאני מסבירה לך, זה דבר בלתי צפוי. זה כמו לצפות באיזה שעה השטן יהרוג אותך. נכון. ואתה יודע מתי הוא יהרוג אותי, אני לא יודע מה הוא מתכנן. כן, נכון. נכון. זה כמו להגיד לך, התכוננת לבעיה של עצמך. אז איך אתה יכול להכין את עצמך לזה? תראי, אז יש לנו שתי תשובות. ברמה, קודם כל, משוחחת, מתבוננת בעניין.
עכשיו תסתכלי. ברמה החיצונית, את עשית המיטב שלך, ותנסי להביא הוכחות שאינן משתמעות לשתי פנים. כן. ואפילו הייתי מציע לך, אולי תקליטי את עצמך, לעצמך, שבי עם עצמך, ותספרי לעצמך מה קרה, כדי שלא פתאום מכניסו לך מחשבה שקרה הפוך. שאם יום אחד תגידי רגע, אבל אני פתאום תזכרי רגע מי, אני יש לך וידאו שאומר לך מי את בכלל. מבינה? וברמה הפנימית, אין איזה פתרון, זה כדור הארץ. ברוכה הבאה לכדור הארץ, זה העולם. אין איזה פתרון, זה... הגעתי ברוכה. אבל מה המסקנה? המסקנה היא שבפעם הבאה, אם תהיה פעם הבאה, איך שאומרת, בפעם הבאה, או רגע, לא, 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 לא עבורך, עבור הילדה שלך, בסדר? גם שאת מלמדת מישהו, איך אומרים, חכם כבעל הניסיון. נכון. אתה צריך להגיד לו, כאילו, אתה צריכה לוודא 100%. לא חתימה, אני רוצה חתימה עם חותמת, עם טביעת אצבע, עם צילום DNA. נכון, נכון. כן. זה היה הקטע. ערבים. למרות שהייתי יכולה להגיד, לא, זה עניין אחר, למרות שהייתי יכולה להגיד, באיזה יום חתמתי? תמיד רוצה לראות את המצלמה ישר עם מצלמות בבנק. אני רוצה לראות שנכנסתי לפה בבנק. בנק ישראל, אמרתי לך, נכנס לזה ואמר שזה שקל. בסדר, אז אם... בסדר, אז אם יש משהו, אז גמרנו. יפה. רק ישראל בכלל על העונה, או שנתנו איזשהו צ'ק שהיה צריך להגיע לי, ואני אומרת, כן, הייתי צריכה לקבל את זה. אז למה שלא תסיפוך? למה שלא תדביעי אותם על הוצאה דבר במרמה, או שאת כבר טובעת אותם לזה? לא, עכשיו הם טובים חלק חלק, אני עכשיו מרוב הוצאות עורכי דין, אני לא יודעת מאיפה, אני גם אמרת לך, בבתי משפט, אני צריכה להבין עוד את העולם הזה, אני עוד לא מבינה אותם. את כאילו התחלת לשחות עם הקרישים, ואת חשבת שזה דולפינים. יחם! חשבתי על סרדינים, ופתאום את רואה... הם טבעו אותי, לא אני טבעתי אותם, אתה מבין או לא מבין? הם גנבו וגם טבעו. כדי לוודא שהכסף ייגמר לך על זה, כשיסגרו פשרה, ואז לא תדביא אותם. יפה, כן, הם הכינו, אמרתי לך דברים, לא על גנבות בכלל. סיפורים אחרים בכלל. כדי להעביר את הפוקוס מהבעיה המרכזית. במקום לפה או לשם, ואז אתה אומר, רגע, מה קרה? עד עכשיו היינו בסדר. מה קרה? אז אתה מתחיל לבדוק. הם רוצים שתביא את הוועזה, והם עוד תבוא את הרבית משפט. היה, ואוקיי, ואת שכולה להבין, הייתי בסוף המותר, רגע, מה זה הקטע הזה עכשיו? כאילו אנחנו חברים, תביא את רק היום קוראים לזה. זאת אומרת, כמו להסיר את זה גם. ואז את לא יודעת מי המשוגע, אם את המשוגע, ושם המשוגעים. אז ולא משנה, לא הקלטתי את זה, אנחנו כל כך סידרנו אותך, שהשופטת, תחשוב שאת לא נורמלית, כי זה לא, זה הזוי. זה הזוי, אתה מבין? בסדר. אני אומר שלפני שאת מתה, עוד מתישהו. אי אפשר לדעת, כן. לא משנה, שימי פתק, תזכרי לשאול את אלוהי מה הקטע. שאת מגיעה למעלה. תראה, תגיד לי, מה נסגר? למה עשית לי את זה? אבל איך ידידי, יכול להיות שגם הוא נוכל. יכול להיות שהוא גם כדי לזמבר אותך, ואגיד לך, סליחה, מה זה שלא תעלה? למעלה, אתה תגיע כבר כל המינוס, הכל נשאר למטה. אתה לא עולה אפילו, לא גרף. טוב, בשורה התחתונה, אלה הם פני הדברים, וזה מה יש, מה שנקרא. בסדר. זהו, איזה, זה מחויב, וזהו. בסדר. אתה הבנת? היה פה כל מיני דברים יפים שווה בתוך כדי. כל המהלכים זה של המחויב והאפשרי. מחויב, אפשרי, בטוח, לא בטוח. פירוש, 90% מחויב, 20% מחויב, 22% מחויב. אז תגיד למשל. לא, תהליכים, דוגמה שסדרו אותי, כל מיני כאילו דברים במוח של בן אדם, רואים לי כל מיני... לא, זה אותו תהליך, אותו תהליך. כן, שאתה משקר את עצמך, ולספר לכם סיפורים, והם כל כך טובים. הוא מנסה להגיד שהבן אדם, לא רק אחרים מרמים אותו, גם לפעמים הבן אדם מרמה את עצמו. ביום יום, נגיד, הוא חושב שרע לו, ובכלל טוב לו. נכון. כי הוא מרמה את עצמו. ויש לו בכלל דברים וסיפורים. אבל השאלה היא הקטע של הווזה, נגיד, שזה ממש לא בכיוון. מה זה צריך לשבר היה? מה זה היה צריך להגיד? אתה יכול להסביר לי? אני אגיד לך. מה זה היה צריך להגיד? זה היה צריך לגרום לך, קודם כל להשיג את המטרה שלה. זה היה צריך לגרום לך, להיכנס ללחץ, זה ילחיץ אותך. ילחיץ אותי? זה את המטרה. אז זה מה שהם רצו. יפה מאוד. יפה. בוא נסחרר אותך. מה הייתי צריכה להגיב? מה הייתי צריכה להגיד? להביא להם את הווזה עם חומר נפץ. אה, כן להביא את הווזה? עם חומר נפץ. גם ראיתי עוד... לא, אין, כאילו, את מבינה, רצו כאילו... אין איזה פתרון, מה הפתרון? להגיד לו, בוא תיקח את הווזה ולשים בדלת שומר. אז אני שואלת אותך, מה הייתי צריכה להגיב? מה הייתי צריכה לעשות? לנתק את הטלפון, מה לעשות? אני לא קיבלתי את הטלפון, הבת שלי.
היא אומרת ברגע, תגיד לבת שלך, תגיד לבת שלך, לא עונים להם לטלפונים, נו, מה את יכולה, אין לך מה לעשות, מה את יכולה לעשות? לא, אבל אני אומרת, מה זה שידר מצידם? כמו שאתה אומר, לנסות לשגע אותך, להכניס אותך לקטע שאת כבר לא תדעי אם את נורמלית או משוגעת. ותגיד לי, אולי אני חתמתי על זה באמת, ואני רק לא זוכרת, אולי אני דופקת אותה, אני צריכה להתנצל. אולי אני צריכה להביא לי את הפרס המתנה על אחת כדי... מה שאפילו ראיתי, שדוגמה, ההיפוכים... הסיפור, אתה זוכרת שלא חתמת? או שכרגע לא חתמת? כי זה בעבר, אולי חתמת. תוכיח, איך אני בטוח? מה אתה אומר? היא אמרה שההיפוכים, שכל פעם נתנו לה הסברים אחרים, שזה סוגים של היפוכים. אולי לא מחויב, אפשרי. שיגעו אותה. עכשיו, אני מבין איך לשגע את עצמי, דוגמה, איך ההיפוכים. היפוך, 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 היפוך. זה עצמו. מה שיפה, שיש מחויב. על המחויב הזה, מתחילים לך היפוך, לא מחויב, לא מחויב, לא מחויב, אולי לא, אולי לבז מוצאים עוד אותך פה שם. הוא לא באמת מחויב, או שאולי... לא, זה שתי אנשים מקצועיים, זה חבל על הזמן. זה שתי אנשים, והם שוחים בבתי משפט, חבל על הזמן, אחד מהם בכלל היה עובד בבית משפט. זאת אומרת, זה לא קלישים, זה הרבה יותר גרוע. אני אומרת לך, ואני לא ידעתי מה זה בית משפט בכלל, לא ידעתי בכלל איך אוכלים ואיך... חפה בפשע. לא, לא, אני אומרת לך, אני לא יודעת איך אוכלים את זה, אני לא יודעת איך אוכלים את הדבר הזה. ובוא נגיד ש... כן, זה איך הוא אמר על החתן? החתן הזה כאילו... לא, בחג... חגיגה. כן. אמר זה החתן הזה כאילו תדיק, תמים, כאילו... אין לו שום כאילו... צדיק אורגינל. כן, צדיק אורגינל, כאילו מה לאדם הזה בת המשפט? באים שני זאבים. איזה זאבים? חבל על הזמן. ואחד הדברים שהם עשו את זה, שהם ידעו את הכוח שלהם ואת החולשה שלי. זה העין. את מבינה מה שהם עשו? זה הרבה יותר גרוע מזה. אז מה זה בדיוק? כי הם עושים את זה לכולם, גם לא לך. נכון, אבל... אבל אותה פעם ניצלו, כי הוא ראה נקודת תורפה, היא לא ערנית, היא מאמינה לנו, כי את נתת בהם אמון. את יודעת מה המוסר ההשכל הכי גדול מהפרשייה הזאת? לא לתת אמון. אז זה מה שאני אומרת, אז זה בכלל הפך לך את כל תפיסת העולם, מה שנתת, אתה אומר עכשיו אתה יודע מה, אני לא מאמין באף אדם. אז זה צורת חיים יותר קלה? תראי, זה צורת חיים יותר בטוחה. יותר קלה אני לא יודע, אבל יותר בטוחה כן, אתה פחות יכול להידפק, אתה לא נותן אמון. תראי, אם את לא נותנת אמון, יותר קשה לחיות בלי לתת אמון, אבל מצד שני גם פחות אפשר לדפוק אותך. כן, נכון. אז השאלה מה עדיף? מה עדיף? את רוצה שידפקו אותך? את רוצה... איפה? מצד אחד אתה גם רוצה לחיות, ולחיות זה לתת אמון. נכון, כי אם אני לא אתן אמון, אולי אני קונה לחם, אולי זה מורל. נכון. נכון. אבל מה פתאום? אז נכון, החיים האלה לא מושלמים, את רואה את הקטע? אם אני לא אתן אמון, אם אני לא אתן אמון, וכל דבר אני אבדוק, אני לא אדפק. אבל אז אני לא יכול לעשות שום דבר. אולי יש ניתן חבלה בדלת. אולי רוצים לרצוח אותי. אני לא נותן אמון. אבל מה פתרון? החיים לא מושלמים, תראה. שוב פעם את נתקלת בהבנה הזאת. זה יותר רגוע, אתה רוצה להגיד שאני נתקלת בהבנה, אז נשארתי עם אותו מצב. אבל את מבינה יותר טוב את המצב. מבינה, אתה אומר, נכון, החיים לא מושלמים. נכון, אם אני לא יודעת... מצד אחד אתה אומר החיים... אבל תביני את המהלך, מה שקורה. זה נגמר. נכון. אז אם אתה תעמוד על המשמר ואתה תגיד לא ולא, אז אתה המשמר הזה... מה תגיד לא ולא למה? שאני לא אתן אמון בך ובו וכל מיני... אז אתה תגמור את החיים קודם כנראה. אז אתה שומר על המשמר כל הזמן, אבל אתה רוצה לחיות קצת בצורה חופשית. אז תיקח את הסיכון שיכול להיות שידפקו אותך. אז יפה. אתה חושב את האמת. זאת אומרת, אני רוצה... מה עדיף? מה עדיף? זאת אומרת, מה יותר טוב? זה או זה? לקחת הכדורים. בכל דבר יש חיסרון ויתרון. נשארתי עם אותן שתי שאלות. נכון, אבל מה אמרתי לך בהתחלה? שהבעיה נשארת, אבל את מרגישה אחרת כלפיה. זוכרת, זה בדיוק מה שאמרתי לך. מרגע. הבעיה אותו בעיה. הבעיה... אבל התחושה צריכה להבין בפנים. אתה פותר אותה אחרי שאתה מבין שאכלת אותה. לא בגלל שדיברתי איתך אחרי שאכלת אותה, אתה אומר רק רגע, למה אתה נותן בכלל אמון? כי אין פתרון, מה, אז לא תקימי עסק, אם לא תקימי עסק, אז לא תכניסי שותפים. זה מה שאני אומרת לך, אז אתה אומר או לחיות או לא לחיות. אני רק רציתי להגיד, לתת לך עוד זווית להתבוננות, שבדברים שממש חשובים לך אל תתני אמון. כן. כאילו, בואי נגיד יותר מזה. תתני אמון רק איפה שאת מוכנה שיגנבו אותך. הבנתי. כאילו, אם את לא מוכנה בשום פנים באופן שירמו אותך, אז אל תתני אמון. ואם את אומרת, אתה מקסימום ידפקו אותי, מקסימום אני אפגש איתך בבית משפט.
כן, אל תתני אמון. תלוי מה חשוב לך, בדברים שחשובים לך אל תתני אמון, בדברים שפחות חשובים. עכשיו, למה אנחנו מדברים על זה? גם בשבילך וגם בשביל הדורות הבאים. הילדה שלך, ילדים, משהו, דברי, תסבירי להם את ה... שילמדו את המהלך, שילמדו, שילבוננו בעניין. פה בבורסה. את עושים כסף שאתה לא מוכן להפסיד. אין לו לדיג'ה בלילה. טוב, הבנו את זה.